אמרנו, בכל מקום נמצא, אבל רם שטראוס במקום כדי לקחת את הכדור הזה. יהיה לנו כאן בעיטה, רם שטראוס. הוציא פנטסטי. שוב במקום כדי לתת לאריאל משומר למי נוסף בדיוק. גם אני לא מבין איזה טעות של משומר. אוי, איזה טעות איומה של משומר. ויש לנו כמוני. ובועט לקורה. מאוד התרשמתי ממספר 9 של גמרתי. ארסון חובולוב. שחקן לא רע בכלל. הנה יש כאן שער! שער! ועוד איך, 1-1. גבולוב. מי אם לא הוא, שאיים על השער מספר פעמים. מקבל כדור עומק וכובש, ואמרתי לפני מספר דקות שכמו שזה עושה לי רושם, הקבוצה הרוסית בדרך לשוויון. אין ספק, היא תקפה והגיעה לכמה מצבים, הרבה בזכות גיגלייב שנכנס ועשה עבודה לא רעה. סיידו יאיה, אבל יש לנו פה שינוי. אייטם חלבי מספר 15 נכנס, וכמובן גביאל גרינר, שניהם שחקני קבוצת הנוער שמחוזקת כרגע בכמה שחקנים בוגרים. שוב חובולוב, איזה מסירה! איזה יופי של שער! גיגלייב שנכנס ועשה עבודה זה עיבודי הכדור מאוד גבוהים. אוי, איזה כדור מצוין ורם שטראוס לוקח